אני קורא בסימן שכ"א, סעיף י"ז. אומר מרן, מותר לעשות יין נומלין, שהוא יין ישן, דבש פלפלים, מפני שהוא לשתייה. ואין עושים אלונטית, שהוא יין ישן ומים צלולים ושמן אפרסמון, שהוא לרפואה. המשנה במסכת שבת, בדף קלט עמוד ב', אומרת לנו, ועושים אין לומין בשבת. רבי יהודה אומר, בשבת בכוס, ביום טוב בלגין, ובמועד בחבית. רבי צדוק אומר, הכל לפי האורחים. בזמנם היו רגילים לעשות, לערב משקים, יין, דבש ופלפל. אמנם יש בזה גם כן עניין, תודה רבה צגיים לזאת, גם כן עניין שזה מרפא גם, זה לא רק טעם, אבל בגלל שהבריאים היו רגילים לבוא ולשתות את זה, אין שום בעיה, מותר לבוא ולהכין את זה בשבת, מותר לבוא ולשתות את זה בשבת. אמנם, למעלה בסימן שיוטט, שיבולי הלקט, מביא דבר רבנו ישעיה, שאומר שלא רק התירו להכין את היין, דבש ופלפל ביחד, אלא גם לברור את זה. לבוא ולסנן את הדבש מתוך היין. הוא מסביר למה אין בזה איסור של בורר. הרי אם אני רוצה לשמר, לקחת את היין ולהפריד ממנו את השמרים עם המשמרת, איסור דאורייתא. למה בימלומין הזה הוא מתיר? עדיין, זה דליל וזה סמיך. נכון שהדבש הוא נוזל, אבל זה דליל וזה סמיך. אם זה היה שניהם אותו דבר, הוא לא היה מפריד אותם. א', לא היה מה, אבל גם אם היה מה, נניח שמן ומים, שכן יש איזו אפשרות, אבל הוא רוצה שזה יהיה משקה אחד, הוא להפך, הוא יבחש את זה, שזה יהיה הכל יחד וישתה. רק מה, קשה לשתות את הדבש. הדבש הוא יותר סמיך. הוא לא משקה ממש, קשה לשתות דבש. כנראה שהיו שמים הרבה. אם אנחנו שמים, כשאנחנו שמים בתי כפית אחת, אנחנו מערבבים את זה, אין שום בעיה. העניין הוא ששמים הרבה, כנראה שהם שמים הרבה, ואומר רבנו ישעיה שמותר. למה אין בזה בורר? הוא אומר, באמת אני לא רוצה לברור את הדבש מתוך היין. להפך, אני רוצה שזה ייתן לי טעם, זה טעים לי. כל מה שאני מפריד אותו, זה כי אני, זה מפריע לי לשתות. לא כי אני לא רוצה את הטעם של זה. ולכן, אומר רבנו ישעיה, ומביא אותו שיבולי הלקט, שהיות ואני רוצה שיקלוט את הטעם והריח של הדבש והתבלינים, זה שאחר כך אני בורר את זה, זה כדי שיהיה לי יותר קל לשתות, ויהיה מותר, זה לא נחשב פסולת. זאת אומרת, שניהם נחשב אוכל, ואני בורר אוכל מתוך אוכל, ולאלתר, אין שום בעיה. זה... מה? שניהם אוכל, נכון שהוא זורק את הדבש. יש התייחסות שנייה שהוא זורק את הדבש, אז זה נקרא פסולת. זה באמת, השיבולי הלקט, השיבולי הלקט, בסיום הדברים אומר, ונראה בעיניי, צריך להיזהר, בין בעשייתן, בין בסינונן, שהרי כמה מלאכות יש בו, גם ברירת סממנים, שחיקתן, של איסור גמור, וזולתן, ואין מרבים להקל בזה, והבית יוסף הביא את הדברים שם, והרמה, דרכי משה, הביא את הדברים פה. נראה שהם פוסקים כדברי השיבולי הלקט, ולא כדברי רבנו ישעיה, שדבריו הם מחודשים. קשה להבין את דבריו. עכשיו, איך מדובר? אפילו בכלי. בדברי רבנו ישעיה. אם הוא בא ואומר שאין בעיה לברור, אם זה לא נחשב פסולת, אני עכשיו, יש לי כלי מיוחד לברירה, אני רוצה להפריד איתו אוכל שאני אוכל עכשיו. עוד פעם, אוכל מתוך אוכל בכלי של ברירה, כשהמטרה היא לקרוא לזה ברירה. זה שני מינים. פה רבנו ישעיה, הוא בא ואומר שזה אותו דבר. זה אפילו לא שני מינים לפי רבנו ישעיה. הוא לא אומר שזה אוכל מאוכל, תעשה את זה לפי הקריטריונים של אוכל מאוכל. אם הוא היה אומר ככה, היה הרבה יותר קל. יותר קל להבין אותו. הרי לפי רבנו ישעיה, בצורה פשוטה, מה שאני הבנתי ממנו, זה הרבה יותר קל מאוכל מאוכל, הוא רואה את זה כמין אחד. כמו שאתה עושה ברירה במין אחד, וברירה במין אחד אמרנו,
אפילו בכלים אותה, כי הם אין, לא שייך, לא מתחיל בכלל הברירה. או נניח, אני בורר בלילה בשביל הבוקר. הכנתי בלילה כמות גדולה של המשקה הזה, אני רוצה את זה לבוקר. יהיה מותר. טוב, כל זה, זה... למדנו לגבי משקה שמעורב בו, נפל לתוכו הצירה. אין ברירה בלך, דברי המעריטץ, אין ברירה בלך, גם את הצירה ישלח. שאתה יש לך, נפל לך זבוב לתוך הכוס. אני אפילו בלי להוציא את זה. שלוש מידות, הגמרא אומרת, נכון? אנחנו אפילו... אנחנו, ייכנס לנו עכשיו הזבוב לכוס, אני לא מכיר פה אף אחד שיוציא את זה וישתה את שאר הכוס. אנחנו נהיינו... זה שני דברים. זה גם מסטניסטים, וגם האפשרות. בעבר, הכנת לך כוס קפה? איפה תכין עוד כוס קפה? הבאת איתך בנוד, בקבוק מים לעבודה, זה מה יש. אין לך שם ברז מים, אין לך שם אפשרויות אחרות. היום זה יכול להיות אולי מציאותי. אבל יש דוגמה קצת יותר קיצונית, החיילים שלנו, כשהם יוצאים למסעות, הם יוצאים לאימונים, חלק מהדברים שמרגילים אותם, מנטלית, הכשרה לעתיד, מכשירים אותם, יש לכם היום כך וכך מים, תתמודדו. אין דבר כזה לבוא עכשיו, אני רוצה לשטוף פנים. תשטוף פנים, לא יהיה לך לשטות. הכל במידה ובמסורה. ולא תקום פעמיים צרה, היה לנו את מלחמת לבנון השנייה. ששם יצאו למלחמה לפי מה שטענו, אני לא איש צבא, אבל בלי שום מחנה. וסיפרו אז חיילים, שהם היו הורגים חיילי חיזבאללה, ולוקחים את הממייה שלהם. עד כדי כך, אפילו מים לא היה להם. אז שם, באמת, ייפול להם זבוב למים, אני בטוח שהם יתפסו ויוציאו אותו, הכל בסדר. אבל אנחנו, במציאות שלנו, שאני אקום ואכין עוד כוס קפה, זה באמת, אני מעדיף לזרוק לפח ביחד עם הזבוב, ולא לשתות את הקפה הזה. אבל זה, בגמרא אומרת, זה מידה לא טובה. זה קיצוני מדי. יש את אש שמוציצים, גם זה הגמרא אומרת לא טוב, יש את האמצעי בינוני שמוציאים את זה. עכשיו, המעריטץ לא מדבר באופן שאני מוציא ביחד עם התה, שאני מוציא ביחד עם הקפה. זה דברי התז למעלה. המעריטץ מדבר שאני מוציא רק את הדבור, רק את הצירה. לא מוציא את השום נוזל. למה? אומר, מה הכלל של בורר? שני דברים מעורבים יחד. המים ו... הדבר המוצק, הם אף פעם לא מעורבבים. הזבוב לא יכול להתערבב במים, הננה והלימון לא יכולים להתערב בתוך המים. ביור הלכה מביא את הדברים למעלה, והרבה מהפוסקים הלכו עם הקו הזה. אבל, הוסיפו, בגלל שאפשר, מה שנקרא, בקלות, את דברי התז. התז אומר, ברגע שאתה בא ובורר עם הקף ומוציא את הננה, את הלימון, ביחד עם כפית של תה. הוצאת משני המינים. לא, זה לא אוכל מתוך אוכל. לא בררת. הוצאת את הכל. לא עשית פה סולת במקום אחד. והבאנו גם אז את השאלה של חזון איש. הרי אתה זורק את זה. אז התה הזה שהוצאת ביחד עם הלימון, התה הזה שאתה אחד מננה, שמת את זה, זורך לפח. אז זה כבר נהיה פסולת. אבל רוב הפוסקים לא הסכימו עם דברי החזון איש. בפרט שמצרפים גם דברי מעריטץ, שאין ברירה בלך מצד אחד, מצד שני, אנחנו לוקחים את דברי התז, מצרפים את שניהם, וגם בן איש חי, גם סבא בחזון עובדיה, הקלו בדבר, ואם אתה מוציא את זה ביחד, אפילו עם הקף, וזה אפילו לפי דעת, הרי במשנה ברורה, שיש סתירה, האם הקף, זה נקרא כלים לברירה או לא. בשומן, במשנה ברורה כתב, שהקף נקרא כלי לברירה. לעומת זאת, לפני כן, כמה סניפים לפני כן, המשנה ברורה כותב שזה כמו יד ארוכה. איך זה מסתדר? הסבירו את הדברים, את הסתירה הזו, ואמרו, במקום שאני משתמש בקף רק כדי לא ללכלך את היד שלי, או התה הוא חם,
אם אני אכניס את היד שלי להוציא את הנענה, את הלימון, אני אקבל קביעה. אז אני לוקח את הכף, בשביל זה, זה לא נחשב כלי לברירה. אבל בשומן, אי אפשר. אני עכשיו אנסה לקחת את השומן עם היד. אני אצליח? הוא יתנמס לי, יברח לי מהיד, נכון? אז שם אמר המשנה ברורה שרק עם הכף, בזה רוצים להעמיד את דברי המשנה ברורה. אבל גם בזה חלקו על המשנה ברורה ואומרים, לא, זה לא כלי המיועד לברירה, אפילו לא בדרבנן, זה יד ארוכה ויהיה מותר. אבל גם לפי המשנה ברורה, בתי מעמידים את זה שיהיה מותר. מותר לקחת, להוציא עם הכף, בגלל שאתה מוציא את זה, ביחד, גם את הננה וגם את התי, גם את הלימון וגם את התי, אי אפשר. אנלומין, ואיזה אנלומטית? אנלומין, כמו שאמרנו, יין דבש ופלפלין. אנלומטית, יין ישן, מים צלולים, ושמן אפרסמון. למה? את זה היו עושים לבית המרחץ להתקרר. היו לוקחים את היין ישן, מים ושמן אפרסמון, ואחרי שהיו נמצאים בבית המרחץ. בזמנם, בית המרחץ היה מקום מאוד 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 חם. בדומה למה שאנחנו מכירים, חמת וריה, בדומה למה שאנחנו מכירים, חמת וריה, חמת גדר וכדומה, מקומות מאוד חמים. אנשים היו נכנסים לשם כדי להזיע, לא רק כדי להתרחץ, גם כדי להזיע, וכשהיו יוצאים החוצה לחזק את הגוף, היו לוקחים משקה שמקרר אותם. זה מה שהרמב״ם גם אומר לנו בהלכות רחיצה, שאדם, אחרי שמתקלח במים הרותחים, יסיים עם המים הקרים, מסבירים את זה חכמי הרפואה. זה מצמק את הנקבוביות של הגוף, הנקבוביות נסתמות, ואז ממילא האדם במהלך היום פחות מזיע. ככה מסבירים את הדרך הזו שהרמב״ם אמר לעשות, אבל צריך בהדרגה, לא קיצוני, לא מרותח לקפוא. זה רותח לקפוא, זה לא בריא. בפרט יש כאלה שסובלים בלב, זה יכול להיות להם הרבה ישם ערכם, אבל כשעושים את זה לאט לאט, הוא יכול, איך אומרים, הוא מתרגל, הגוף מתרגל, ואז הוא מסיים עם המים הקרים. זה היה הדרך שלהם. ושם הגמרא מספרת לנו שהיה אחד מהאמוראים ששתה כוס אחת כזו, ואומר שאם הוא היה שותה שתיים, היו מנקים לו מזכויותיו. למה? הוא אומר שבר מינן יכל למות. אם הוא היה נשאר חי, זה בגדר נס שמנקים לו. מרוב שזה, הקרירות של זה, הפרש בין הקור לחום, מרוב הקרירות, זה היה מקרר אותו. עכשיו, זה דומה לרפואה. ככה גמרא שם אומרת, זה דומה לרפואה ולכן אסור. היום אין לנו את זה, אבל לגבי תחילת הסעיף, לגבי האנלומין, שהיו עושים את זה חלק לרפואה וחלק שותים את זה בצורה רגילה. היום יש אנשים ששותים תה עם דבש ולימון. בדרך כלל, רוב האנשים ששותים תה עם דבש ולימון, מתי זה? קורב לו קצת הגרון. הוא אומר לך, תשמע, הדבר הכי טוב, מחזק אותי, הדבש והלימון, הם נוגדים את החיידקים, זה מצוין. עכשיו, האם יש אנשים ששותים תה עם דבש כשהם בריאים? בוודאי, בוודאי. מה? יש כאלה שלא, ויש כאלה שכן. בפרט שהם מערבבים את הלימון ביחד עם הדבש. כשעושים את הלימון ביחד עם הדבש, זה לא רק מתיקות של הדבש, זה גם קצת חמיצות. יש הרבה אנשים שאוהבים את זה בצורה הזו. הם, מה? עושים, כן הם עושים איזה גוון כזה של מתוק וחמוץ ביחד. הם נהנים מזה, תראה אותו בחורף, הוא רוצה להתפנק, הולך, לוקח את הדבש, שם כפי דבש, שם מיץ לימון, סוחט מיץ לימון, שותה, מבסוט. אז זה, אני אראה בן אדם שעושה את זה, מה אני אומר? הוא עושה לרפואה? לא בהכרח. זה גם מאכל בריאים. גם הבריאים שותים תה לימון ודבש. יש אפילו טיון שעשו אותו, תה לימון, נכון? זה לא משהו שלא רגילים אליו, ולכן יהיה מותר לאדם להכין את זה גם בשבת, אין שום בעיה. לברור, כמו שאמרנו, יהיה אסור לברור את הדבש הזה, אם הוא שם הרבה. אנחנו שמים כפית אחת, לא שמים הרבה, ממילא שם, כששמים כפית אחת ובוחשים, הדבש מתנמס בתוך התה,
לא, הוא לא ירגיש את זה, אולי קצת בסוף יהיה לו איזה משהו שלא יתנמס לגמרי, אבל מעבר לזה, רוב הדבש יתנמס לו, הוא לא ירגיש את זה, הוא לא מגיע לעניין הזה של הברירה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדבר. הטור והשולחן ערוך לא כתבו לנו לגבי הכמות. הבאנו במשנת המחלוקת בין חכמים לרבי יהודה, בין תנא קמא לרבי יהודה. רבי יהודה אומר, בשבת בכוס, יום טוב בלגין, במועד בחבית. שלוש, יש כוס, קד וחבית. שלוש גדלים. בשבת תעשה רק בכוס, אל תעשה הרבה. ביום טוב מותר קצת יותר. אבל במועד, בכל המועד, תעשה כמה שאתה רוצה, תעשה חבית. אבל פה מרן לא חילק לנו משקל, מידה. כתב הרמב״ם בפירוש המשניות, גם רבי עובדיה בפירוש המשניות, כתבו שמזה שאין חלוקה להלכה, התשובה היא כמו תנא קמא, מותר לכתחילה לעשות כל כמות שהוא רוצה. אם אדם עכשיו רוצה לעשות תבן דבש ללימון כמות גדולה מאוד, אין שום בעיה. גם אם נדמה את זה לסוגיה שלנו, אין בזה שום בעיה ואפשר. הקף החיים והמשנה ברורה מביאים דין נוסף. דבר שדרכו רק לרפואה, אומר גם אם הכינו אותו מערב שבת. למשל, הדבר מצוי בכל מיני סירופים. יש סירופ רפואי. אגיד לך, אני לא הכנתי אותו בשבת. אני בבית מרקחת כשקניתי, לקח הרוקח ואמר להכין לך, אמרתי לו כן, הוא לקח ושם מים והרבב את זה, יש לי את זה עכשיו מוכן. מותר לי לשתות מזה או לא? כתוב כף החיים משנה ברורה, שזה משום גזירת שחיקת סממנים, אנחנו נלמד את זה לכמה משום כף חד, אבל מזכירים את זה פה על המקום, אפילו שהכין את זה מראש, דהיינו הסעיף הזה, לא רק אם מותר לעשות או אסור לעשות, אלא גם אם יש לך מוכן, אם זה מיועד לרפואה, אם זה מיועד וניכר שזה לרפואה. אני מוסיף עוד נקודה, כי נראה בסעיף הבא שיש בזה קצת שוני, אם זה לא ניכר שזה לרפואה. אבל כשזה ניכר לרפואה, אף אחד לא שותה סירופ בצורה נורמלית. כל מי ששותה סירופ של תרופה, ניכר שזה צורך רפואה. זה, או בדם לוקח כדור. זה ניכר. זה לא משהו שאינו ניכר. זה משהו אחר. זה לכמה אנחנו נראה שאדם שנפל עם משכב מותר לו. זה חולה שאין בו סכנה ולא גזרו בכיוון זה. אם הוא מתהלך הרגליו, אסור. אבל או, יש עוד נקודה, וגם את זה יש דומה לזה פה בסעיף הבא. מי שהתחיל אנטיביוטיקה, אפילו אם הוא הולך על רגליו כבריא, הוא הלך לרופא, הרופא אומר לו, תקשיב, דלקת באוזן. טוב, דלקת באוזן, מה עושים? אומר לו, תשמע, אנטיביוטיקה כזאת וכזאת. כמה זמן? 10 ימים. מה יקרה אם הוא יפסיק אחרי 5 ימים? לא רק הפסיד הכל. אני פעם... אני בחיים לא צריך לשנות אנטיביוטיקה, מה שהרופא אמר. אני בתור בחור, החלטתי כמוך. גם אני ככה חשבתי. אבל אמרתי, כשאני כבר אצל הרופא, הוא כבר נותן את המרשם. אתם יודעים, היום המרשם אומר לך, תלך, זה בכרטיס. אז היה צריך להדפיס ולחתום. היה עוד איזה 4-5 דקות התעסקות עד שהיית מקבל את המרשם. אמרתי לו, תגיד לי, פעם שעברה שלא הרגשתי טוב, נתת לי כדורים. אחרי 3-4 ימים, הייתי כבר בריא ושלם. המשכתי את הכדורים כי אמרת 10 ימים. יכלתי להפסיק אחרי 4-5 ימים, אני מרגיש טוב, זה כבר בסדר. אמר לי, בשום פנים ואופן. אמרתי לו, למה? אל תדאג, אני שם בפח, קניתי כדורים, שם בפח, לא נורא. הוא אומר לי, לא, לא עניין של הכדורים. אמרתי לו, אז מה העניין? הוא אומר, הכדורים, התפקיד שלהם באנטיביוטיקה, להילחם בווירוס, להילחם בחיידקים. הוא אומר, הפחד הגדול שיש היום לעולם הרפואה, שיגיע מצב שהחיידקים יהיו יותר חזקים מהאנטיביוטיקה. כמו שהיום האנטיביוטיקה מנצחת, הם יהיו עמידים לאנטיביוטיקה. לפעמים אדם יש לו דלקת ריאות, הוא הולך לרופא, הרופא מתחיל איתו עם 250 מיליגרם. אחרי כמה ימים זה לא עובר לו, הרופא אומר לו, בוא קח מרשם חדש, נותן לו 500. לא יעזור, ייתן לו 1,000. מה קרה? למה לא מספיק 250?
כבר, זה כבר לא מנצח. הוא הסביר לי, אומר, אדם שהתחיל אנטיביוטיקה ומפסיק, יכול חס ושלום, עם החיידקים, עם החיידק שעשה אותה דלקת, עדיין קיים בגוף ולא חוסל, יכול להתגבר על האנטיביוטיקה. ואז גם אם הוא יחזור לאותם הכדורים, לא בהכרח שאותם הכדורים ינצחו את אותו החיידק. עכשיו, אם זה אדם בריא, ויש לו איזו דלקת קטנה, והוא מאמר, לא, שתקתי. אבל לפעמים זה בני אדם, שאותו האדם יש לו סכרת. אתה יודע מה זה דלקת בשביל חולה סכרת? הרבה פעמים זה מסתיים בקריטת איברים. לפעמים גם יותר גרוע מזה. ולפעמים, לא רק מערכת החיסונית. מתחיל לפעמים, זה יכול לפגוע להם בכליות. תלוי ברמה של הסכרת, אבל יש כאלה שכדורים מסוימים, שאם יצטרכו לקחת מינון מסוים, יכול לפגוע להם בכליות. יש כאלה, הנמק, הדלקת תעשה לו פצע, הפצע יעשה לו נמק, חס ושלום, גפיים. זה, לכן אנחנו לא יכולים לבוא בצורה כזו לומר, תיקח 4-5 ימים, הם סתם מגזימים. הם היו מעדיפים שניקח פחות. תראה רופא שנותן אנטיביוטיקה, הוא לא עושה את זה בשמחה גדולה, הם מעדיפים שלא נכניס לגוף לא אנטיביוטיקה ולא קורטיזון ולא דברים מעין אלו. אתה רואה, הוא לפעמים אומר לך, תשמע, זה כדור, עדיף לא לקחת אותו, אבל אם אין ברירה, לוקחים, תאכל לפני כן, ואומר לך, ממש נותן לך הוראות כמה הכדור הזה לא טוב. ובכל זאת, תגיד, אני אקח פחות מ-10 ימים, אגיד לך משהו פנים ואופן. את זה מותר להמשיך גם בשבת. למה? כי כמו שהסברנו, זה לא רק שהוא התחיל את היומיים קודם, 3 ימים קודם, גם אם הוא התחיל ביום שישי. הוא היה אצל הרופא ביום שישי, קנה את הכדורים ביום שישי. יהיה מותר להמשיך. למה? מכיוון שאם הוא יעצור, זה יכול להגיע לידי סכנת נפשות. בדברים האלה זה לא פשוט. גם בצומות, בצום גדליה, מי שהיה שואל אותי על... צריך להמשיך את האנטיביוטיקה, שלא יעצור. לגבי כיפור צריך לשאול רופא, צריך לשאול רב, זה כבר... כיפור זה חמור יותר, אנחנו בדאורייתא לא נקל ככה בשופי. אבל בדרבנן, בצומות, שישתה את זה אין שום בעיה, זה תמיד אנחנו אומרים, באנטיביוטיקה יש הרבה מה להיזהר, ויש גמרא כזו, אנחנו נראה עוד רגע. זה החיידק בגרון, החיידק בגרון הם מפחדים שהוא ירד, הוא ירד והתביית על הלב. החיידק הזה, הם מפחדים ממנו שהוא ירד והתביית על הלב. אנשים שלא מטפלים בזה, זה יורד או לריאות או ללב. מפחדים מזה, זה מה שאומר לך 10 ימים, 500 מיליגרם, זה כדי שלא יגיע חס ושלום ללב. זה מפחדים מזה. מי שזה מגיע לו ללב, זה, הוא תמיד יהיה ב... צריך, איך אומרים, מעקבים, זה כבר לא אותו אדם. הם מפחדים מזה מאוד. זה גם כן פעם אמר לי רופא, מדלקת גרון. אנשים נוטים לזלזל לפעמים. בסדר, תה ודבש ולימון ויעבור. אומר, אם זה לא עובר, אם אתה מרגיש שזה ממשיך דלקת, לבוא ולבדוק בגלל ה... טוב, ממשיך, סעיף הבא. אין שורים בתכלתית, לא פושרים, לא צוננים, שדרך השתרתו רפואה. אבל נותנו יותר החומץ ומטבל בו פיתו. היה שרוי מאתמול, מותר לשתרתו בשבת. ואם שאתה ממנו יום חמישי ויום שישי, צריך לשתרתו גם בשבת, מותר שכך עוד רפואתו לשתרתו 7 ימים, זה אחר זה. אם כך, מותר לשתרתו בצונן. וייתן בחווה פני שהוא סכנה, אם לא ישתה ממנו. המשנה מביאה לנו דין נוסף. אין שורים את החילתית בפושרים, אבל נותן לתוך החומץ. החילתית, השס בהוצאה של שוטינשטיין, שם מסבירים, זה צמח חריף שהיו שורים אותו בתוך מים, שותים את המים, וזה היה מרפא. זה שותים את זה לרפואה. זה צמח מרפא. היום אנחנו לא יודעים מה זה צמחי מרפא. יש כאלה עדיין, אומרים לך, זה בריא, זה בריא. אבל זה לא בתור רפואה. זה לחזק יותר. למנוע לא להידבק. לא באמת בשביל לבוא ולרפא. אף אחד לא הולך ולוקח צמחים במקום אנטיביוטיקה. זה, לא שמענו על זה. בכל אופן, מה? שאלו את הרב אלישיב,
אם מותר לקחת תרופה הומופתית בשבת. הוא אמר, כל מה שאסרו, אסרו תרופות. זה לא נחשב תרופה, זה שום דבר, ולכן מותר לקחת את זה בשבת. כך אמר הרב אליאצ'יב. זה, יש להם דברים שהם מחזקים את הגוף, אני לא אומר שלא. יש להם כל מיני דברים שגורמים לגוף להיות יותר חזק, כמו שיש כדורי ויטמינים, אין בעיה. אבל שההומופתיה תרפא דברים, יש דברים שכן, יש דברים שבאמת הם הגיעו במחקר, כל מיני סוגי משחות טבעיות, כל מיני דברים שהם הצליחו אפילו לפעמים לעקוף את הרפואה הקונבנציונלית. אבל ברוב הדברים, ההומופתים אומרים לך כל מיני דברים, אתה רואה אנשים בסוף צריכים ללכת לרופא משפחה ולקבל את המרשם. לא תמיד זה מסתיים בהומופתיה. אני פעם דיברתי עם איזה הומופת. מה ההכשרה שלך? מאיפה? הוא הומופת בעל שם, אנשים משחררים לפתחו. את הכל הוא למד באינטרנט. הוא אפילו לא עשה אוניברסיטה. וזה כל מיני תמציות וכל מיני דברים שאומרים שזה כך ואומרים שזה כך. זה לא באמת דבר. כדי לאשר תרופה, זה מחקרים על גבי מחקרים, זה ניסיונות, זה... פה! הוא נותן את זה בהגדרה של לא יועיל, לא יזיק, לא נורא. הוא יודע כמה דברים, מה נוגד את מה, אז הוא אומר לך, תשמע, כמו שאומרים שמי שלוקח אנטיביוטיקה שלא ייקח חלבי, הם יודעים להגיד כמה דברים כאלה. לא באמת התוצאות שלהם כשאבא עליו השלום היה חולה. באו לנו כל מיני כאלה, יש להם תרופה, יש להם תרופה. אמרתי, יש מחלקות מלאות. בכבוד, בואו תקים אנשים. מה, אם יש תרופה, בואו תקימו אנשים, מה הסיפורים האלה? אבל עוד פעם, זה לצערנו הרב, אמרו לנו, מצרימון, תמרים, כל מיני דברים מעין אלו. זה טוב אולי כדי לא לחלות. אבל אדם שחולה, אין מה לעשות, צריך ללכת לרופא. ורפוא ירפא, ניתנה רשות הרופא לרפות, אנחנו צריכים ללכת לרופא. הגדרה של רופא, זה מה שמקובל בעולם, לרופא. לא כל מיני דברים אחרים. וביתר סט ראינו את זה בקורונה. כל העולם היה מומחה איך מייצרים חיסונים. אנשים שלא יודעים קרוא וכתוב לעשות חיסונים הם כבר ידעו. הסבירו לך, זה עושה ככה, זה עושה ככה, לטוב, לרע, כולם הסבירו, ידעו. בסדר, זה עוד פעם, אני, כל אחד זכותו לחשוב מה שהוא רוצה, ואנחנו צריכים להבין, אנחנו לא רופאים, אנחנו רחוקים מלהיות רופאים, זה מקצוע שלהם. אנחנו רואים את זה עכשיו בחוד יום כיפור, בהרבה דברים, אנחנו אומרים לשאול את הרב אחרי הרופא, אבל ב-99.9, מה שהרופא יגיד, הרב יאשר את דבריו. אני הייתי הרבה עם אבא, פעם אחת ראיתי שאבא חלק על רופא ביום כיפור. היה מקרה שרופא אמר לאכול ולשתות בלי שיעורים. אבא אמר לבן אדם, תקשר עכשיו לרופא. תקשר. התחיל להסביר לרופא מה זה שיעורים. אמר לו, כל 10 דקות, 27 גרם אוכל, 40 סיסי נוזל, כל 10 דקות, יכול לקחת בצורה הזו. הוא אומר, אם הוא יתחיל מערב כיפור, הוא יכול לאכול הרבה יותר ממה שהוא אוכל ביום רגיל. הוא יקבל בגוף. אכילה ונוזלים יותר מיום רגיל. כמה בן אדם אוכל ביום רגיל? פה הוא עושה, תגיד שהוא התחיל משעה 7 בערב עד שהלך לישון בשעה 10 בלילה. למחרת בבוקר, עוד פעם, מהבוקר שהוא קם, כל 10 דקות ייקח. ביום רגיל אדם לא עושה את זה. הרופא, לא, צריך שיהיה לו הרבה נוזלים בגוף. אבל לא יהיה לו מלא נוזלים בגוף. זה לא שאנחנו רואים לו תצום. רק מה? קצת, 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 לא ישתה את זה בבת אחת. וזה אבא לא הסכים, הרופא. זה פעם יחידה שראיתי ביום כיפור, שאבא אמר לבן אדם, אל תשאל את הרופא הזה. הרופא התעקש, לא הסכים לקבל. הרב יגיד לו, ילמד אותו משהו. מה פתאום? התעקש, בשום פנים ואופן לא היה מוכן לשמוע. בזה אבא אמר לאותו אדם, אמר לו, תאכל ותשתה לשיעורים, אל תשמע לרופא. כי בסוף אתה אוכל ושותה יותר מיום רגיל. אין שום הסבר שהניח לאבא את הדעת, מה שכן, היה פעם, אני זוכר, בן אדם שהתמודד בבית כנסת, שם, מיד, הוא קצת היה מולבל, אם כן או לא, אבא בא והתחיל למזוג לו. כוס אחרי כוס. לא לחכות אפילו לא שנייה. בכיפור. בכיפור, וכוס אחרי כוס, להשיב
את רוחו, בזה אנחנו כבר, זה מי שהגיע למצב הזה, שמה ודאי, הוא היה צריך כמה שיותר נוזלים שיכנסו לגוף, זה משהו אחר. אבל ברגע שבן אדם מתכונן מהתחלה, זה היה הדבר היחיד שאבא חלק על הרופא. שאר הדברים, אבא הולך עם הרופאים יד ביד, וזה לא רק אבא, כל תלמיד חכם שלמד את ההלכות, אתה בא אליו לצום או לא לצום ביום הכיפורים, תשובה, מילה אחר כך, מה יגיד לך? גש לרופא, משהו יגיד, תחזור אליי, נראה מה הוא אומר. חוזר לרופא, חוזר מהרופא, הרופא אמר כך, הרופא אמר כך, לפי זה גם עונה לך הרב את התשובה. לפעמים יש נשים מעוברות, אפילו נשים מעוברות שרובנו בטוחים, אישה מעוברת, אין לה שום סכנה. גם בזה אין כללים, אין כללים. אבא היה אומר, כל אישה מעוברת צריכה לשאול את הרופא שלה, אם היא צריכה לצום או לא, ושייתן לה הנחיות, אם היא מרגישה צירים או דברים מעין אלו, מתי, באיזה שלב היא צריכה לפתוח את הצום. כל שנה, אבא היה חוזר על זה, שאפילו מעוברת. נכון שאצל מעוברות הסכנה היא רחוקה יותר, אבל גם שם אבא אמר, לא עולה כסף לשאול את הרופא. לפעמים הרופא בבדיקות דם יודע דברים. הוא יודע לפעמים, אישה הזו יש לה מחסור בברזל, יש לה מחסור, היא לא מצליחים להשלים לה את זה עם תרופות וכדומה, ואם היא תעצום, היא לא תשרוד את ההיריון הזה. או הרבה, זה דווקא מאוד מצוי, לא פעם אחת או פעמיים. יש מקרים, גם בהיריונות כאלה, אחרי שהיא נקלטה, ברוך השם היא בריאה, היא יכולה לעצום. אבל יש להם את הרופא שמלווה אותם, שישאלו. זה לשאול הרבה יותר קל, מאשר חס ושלום לבוא אחר כך ולבכות, ולראות שקרתה תקלה. באחד התשובות שקראתי בנושא, היה שם איזה תמיד חכם, בן דורנו, שמעיד על עצמו, אומר, הייתי מורה לנשים בהיריון, לצום תשעה באב ויום כיפור בשופי. אומר, ואני מתחרט על זה. הוא לא מפרט למה. והמבין יבין, כנראה שבאו אליו במוצאי כיפור, או כמה ימים אחר כך, עם סיפור של טרגדיה של הפלה, לצערנו, במחלקות, במוצאי כיפור ומוצאי תשעה באב, יש כאלה שזה לידה מוקדמת, יש כאלה שזה הפלה, שמרחם, לכן אנחנו אומרים, צריכים לשאול רופא, צריכים תמיד להיות צמודים לרופא, לא להחליט לבד. הרבה אנשים, אני הכרתי אדם חולה סכרת, חולה סכרת מהמסובכים, לא מה שהוא רק בודק פעם ביום לראות שהוא בסדר. הרופא אמר לו שעשו לצום. כל שנה מחדש, הוא מסיים את יום כיפור, השם ירחם. כל שנה מחדש הוא צם, הוא לא מוכן לו לצום. אמרתי לו, למי אתה צם? לבורא עולם? בורא עולם, רווח חי בהם. מה הוא עונה? אני מכיר את הגוף שלי, הכל בסדר. אני מבין, נפשית אני מבין. נפשית אני מבין, זה קשה. בן אדם צם מגיל 13, בן אדם יודע, בוא, אתה יודע מה? זה מבחינת האיסור, זה מהאיסורים החמורים שיש לנו. זה קרת. ויום כיפור זה יום כזה קדוש, שבן אדם לא מסוגל לחשוב, מה אני ביום כיפור? איך יכול להיות? סבא, אתה מי מספר על יונה ברוכוף, שהקדיש את בית כנסת ברוכוף, שהיה זקן, והרופא אמר לו שהוא חייב לאכול, בא לסבא, מה אני עושה? בכה! סבא אמר לו, אותה מצווה שיש לצום, זה המצווה שלך עכשיו לאכול. היה, לא זוכר, אצל איזה רב, פעם מישהו בא ביקש כפרה, שהוא אכל על פי הוראת רופא ביום הכיפורים. אמר לו, אני מכיר כפרה על אבונות. לא שמעתי אף פעם שיש כפרה על מצוות. אין דבר כזה. אז צריך אדם לדעת, אבל אני מסכים, רגשית קשה מאוד. צריך להיות אדם או בלי שום רגש, שלא אכפת לו מהמצוות, וזו הזדמנות טובה לא לצום, וזה אין כאלה אנשים כמעט, או אדם שבאמת מקבל את מה שהרב אומר, גם כשזה מאוד קשה לו. יש אנשים, הרב אומר משהו, קשה לו מאוד לקבל, אבל אם הרב אמר, הוא מקיים. הוא יודע, זה יהיה לו קשה, יכול להיות שאפילו יאכל ויבכה. שמעתי על אדם אחד, אכל ביום הכיפורים, אכל ובוכה, כל פעם אוכל ובוכה. איך הוא הגיע למצב הזה? שהוא צריך
לאכול ביום הכיפורים. אשריו ואשר חלקו, הוא גם קיים את ההלכה? לא אמרתי שאדם שמקיים את ההלכה בצורה הזו, שישמח וירקוד. אבל אדם כזה צריך, וזה צריך להסביר להרבה מאוד אנשים, זה קשה להם להבין את הבעיה. הבעיה, אנשים שהוא מכיר, יודע שהם מסובכים, אם זה התקפי לב, אם זה לחץ דם גבוה, אם זה סכרת, כבר בראש חודש אלול. גש לרופא, תשאל, תחזור עם תשובה. ולאלה שאמרו לאכול, ביום כיפורים, מה הבעיה בודק? הלכת לאכול? אכלת משהו? אתה אוכל? אתה שותה? בתור הרב של הבית כנסת גם היה אחראי, גם על הדברים האלה, לדאוג לשלום הציבור, ושמעתי סיפור על הרב יעקב חיים סופר. היה החזן שלו בישיבה, היה צריך לאכול ולשתות שנה אחת. אז הוא בא לרב, אמר לו, השנה לא יהיה חזן. לא יהיה חזן. צריך לאכול, לשתות. אמר לו, הפוך, השנה אתה חזן, והבקבוק מים על הטבע. אמר לו, הרב, הוא אמר לו, צריך ללמד את הציבור, כשמותר, זה בסדר גמור. הוא אמר, יהיה בקבוק מים על הטבע, וכל כמה דקות ימזגו לך, ואתה תשתה, כדי שידעו שזה ההלכה, וכך צריך לנהוג ולעשות. זה הוראה של חכם שרואה את הנולד. הוא מקבל כל שנה את הפניות האלה, לא פעם אחת, לא פעמיים. הוא מצא הזדמנות לבוא ולהוכיח לכולם איך מקיימים את ההלכה. זה הפתרון, בסדר? זה לפעמים צריך להראות לציבור. בתל אביב, בתל אביב, סבא היה מטייל. בתל אביב, סבא היה מטייל בבתי חולים שם. הולך, נכנס, מטייל במחלקות, בודק. מי שלא מוכן לשמוע לרופא, ניגש ומדבר איתו. שב תאכל. אסור לך לצום. איך אתה רוצה לצום? התורה עומד וחי בהם, ולא שיעמוד בהם. תיזהר, אל תעשה כך, אל תעשה כך. זה... אבל, עוד פעם, אם יש אדם שיש לו את הרגש, אני לא יכול לבוא ולומר לך איך יש לו רגש כזה. אני מבין אותו. קשה מאוד לאדם לבוא ולעשות דבר שהוא יודע שזה אחד מהעבירות החמורות שבתורה. אבל מצד שני, אנחנו צריכים לזכור שזה הפיכות מצווה. ברגע שאדם אוכל ביום הכיפורים, זה כמו מי שמציל חיים בשבת. יבוא עכשיו מתנדב ייחוד הצלה, יגיד לך, תשמע הרב, כל השנה חיללתי שבתות. אתה אומר, מה, אתה אדם דתי, מה חיללת? הוא אומר, לא, אני מכניסת שבת יש עליי טלפון, ואני מקבל קריאה, אני ישר רץ. הולך להציל חיים. הפוך, אם הוא לא היה עושה את זה, היו דנים אותו בשמיים. יש לך הכשרה, למדת הצלת חיים, יכלת להציל את פלוני אלמוני והתעצלת, ידונו אותו. אבל זה שהוא הולך ונוסע באוטו ודברים מעין אלו, זה משהו אחר. אבל דיברתי עם אחד כזה, הוא כמעט כל שבת, אפשר להגיד כל שבת, יוצא לקריאות. אמרתי לו, איך אתה שומר שבת? אני שומר שבת, אני לא עושה כלום. אני, יש לי את הקו האדום, מה שנקרא. אמרתי לו, אתה עם טלפון בשבת. מפתחות של האוטו או של האופנוע עליך כל הזמן. אנחנו, אחד האחרון לשבת, ארנק, מפתחות, שמים בצד, נכון? הוא מפתחות נשארות אצלו בכיס. אמרתי לו, אתה עושה קידוש, אתה רץ לאוטו, מתניע את האוטו, נוסע. ואמר לי, אתה לא יודע כמה אני צריך ללמוד הלכות שבת? כל הזמן אני משנן הרבה הלכות שבת כדי להחזיר את הרגש של שבת. זה כן, הרגש כן כאה. כי הם רגילים לעשות את זה. אמנם הם עושים את זה ביתר, והשניים והשאר חלקם, אבל הרגש נשחק להם, והם, יש להם שיעורים קבועים. בארגונים האלה שהמתנדבים, עושים להם כל יום חמישי שיעורים קבועים, ומי שלא מגיע לשיעורים האלה, מורידים אותו ממצבת הכוננים של שבת. הוא לא יהיה כונן שבת. הם לא יודעים להיות כונן שבת, כדי שלא יהיה עד כדי כך, שלא תצא תקלה על ידיהם. ככה הם רגילים שם, והם באמת באים, הם עושים, הם נפגשים, ולומדים את ההלכות, בפרט ההלכות שקשורות אליהם, אבל גם בכללית, הלכות שבת. טוב. היום השפחתי כיפור, זה פעם שונה זה דורייתא, זה פסיכולוגי, זה מרתיע. היום השפחתי זה דורייתא, זה לא פה, תעזרו. שאף אחד לא ישמע חילול שבת יותר גרוע מחילול יום כיפור. חילול שבת יותר גרוע מחילול יום כיפור. אדם יברור בצלחת, יגיע לשיעור שגרוגרת איסור דאורייתא, העונש שלו... אמת, אמת, ודאי. גם במצוות אנחנו רואים את זה. תגיד לי, מה אנחנו מתרגשים?
מתפילין או מארבעת המינים? פורים, פורים בכלל, זה פורים, פורים אם זה לא היה שמחה של כל המסביב, לא יודע כמה היו מתרגשים, אבל כן, גם פורים, גם מנרות חנוכה. מצוות דרבנן בסך הכל. לא מזלזל לך שעומם מצד דרבנן, אבל נר חנוכה הוא שווה ערך לנר שבת, בערך. ראית פעם אישה מתרגשת בדלקת נרות שבת כמו שאנחנו מתרגשים בחנוכה? זה האמת שככל שזה. אבל מצד שני אנחנו צריכים לזכור שאם אנחנו היינו מתנהגים בשבת כמו שאנחנו מתנהגים ביום כיפור, באמת זה היה אחרת. אחינו בית ישראל שעדיין לא זכו להיות שומרי תורה ומצוות. רובם ככולם ביום הזה שובתים. אני אגיד לך שכולם צמים, זה רק 70%, אבל גם אלה שלא צמים, הם לא יוצאים לבחוץ עם האוטו, הם לא מסתובבים בחוץ עם הטלפון וכדומה. למה? מה הבעיה? מה יש ביום הזה? הם אוכלים ביום הזה. הם לא שומרים כלום. למה הם לא נוסעים באוטו בחוץ? בגלל שאנחנו מתייחסים ליום הזה בחרדת קודש, גם האחרים מתייחסים לזה בחרדת קודש. הכל ממילא, שיפתחו, לא? מה יש להם בעיה לפתוח? שיפתחו, מה יש להם בעיה לפתוח? למה הכל סגור? למה מכבדים? למה מכבדים? לא רק בגלל זה פעם בשנה. יש דברים אחרים שהם פעם בשנה ולא מכבדים. זה לא בהכרח הפעם בשנה. הנקודה היא, אנחנו מתייחסים לזה בחרדת קודש, בצורה קיצונית, ההשפעה היא גם למטה. ברגע שאנחנו, בסדר, שבת, טוב, עוד שבת הגיע, אז בוא נקנה חבילת עיתונים ויהיה לנו מה לקרוא בשבת, ונחים פיצוחים שלא ישעמם לנו בשבת, וכו' וכו' וכו'. אם זה היחס שלנו לשבת, אין את החרדת קודש. אתה לא יכול להשפיע הלאה שיהיה את החרדת קודש. ואני ראיתי גם כאלה שנשרו. שבת הם חיללו. כיפור הם שמרו. שאלתי אחד מהם, למה? מה אתה משווה כיפור לשבת? אתה יודע שכיפור זה פחות משבת? אמר לי, מה פתאום, כיפור הרבה יותר משבת. אמרתי, פחדתי להמשיך להתווכח איתו, שאחרי זה לא עסיק את כיפור. אבל מבחינת היום הזה, זה יותר משבת. מבחינת החינוך זה, מבחינת מה שזה נותן, כיפור זה יום... זה שיש בו יום מחילה, סליחה וכפרה, זה משהו אחר. אבל הם לא מסתכלים רק על זה, זה מי שצם מסתכל על זה. מי שלא צמה, מי שאוכל ביום הזה. למה הם לא יוצאים לבחוץ לנסוע באוטו? כל מיני כופרים, אני לא דבר איתך על כאלה מסורתיים שהם שומרים, וגם ראש השנה הם באו לבית כנסת, ובמשחק שלהם בכדורגל הם ישירו אדון הסליחות, אני פעם סיפר לי בן אדם שחזר בתשובה. בסוף המסיבה, לקחו אותם באוטובוס לכותל הסליחות. אמרתי לו, מה? הוא אומר, כן, היה קרוז בתחילת המסיבה, אמרו, תישארו בסוף המסיבה, יש אוטובוס לכותל, לסליחות. לא, ביום חול, ביום חול. אבל עוד פעם, על אלה אני לא מדבר. אלה הם מאמינים בבורא עולם, רק נופלים גם בעץ הרע. אני מדבר כאלה שאין להם כלום. למה יש להם משהו מיוחד ביום הזה? למה? קח את שדה התעופה, מושבת. כל הרדיו, כל הטלוויזיה, הכל מושבת. מה, זה כזה כוח נהיה לחרדים פתאום? הדתיים, פתאום יש כזה הרבה כוח לסגור הכל? אנחנו מתייחסים בחרדת קודש? הם מקבלים את זה שזה משהו קדוש. אם אנחנו היינו מזלזלים, ולצערנו, זה גם בשבת. זה, אם אנחנו היינו שומרים את שבת בצורה הרבה יותר מעודרת, אם היינו מקפידים על כל ההלכות, אם היינו מקפידים על הכל, אוטומטית זה משפיע גם על הסביבה. תלך, תראה, כשיש אנשים ששומרים כמו שצריך, אתה עומד לידם, אתה פתאום מרגיש את השבת שלך, אתה רוצה עוד יותר, אתה רוצה לחטוף עוד לימוד, אתה רוצה עוד משהו, אתה רוצה, אתה נהנה מהשבת אחרת. זה לא בצורה, זה המציאות שאנחנו רואים בעיניים, ויהי רצון שנזכה, כמו שאנחנו מקפידים על יום הכיפורים בחרדת קודש, נקפיד גם על שבת. אבל מצד שני לימוד זכות יש לנו גם. הגמרא אומרת, 365 יום בשנה. 364, העץ הרע יכול לקטרג. אבל יום אחד בשנה, גמרא מסרת ראש שנה, כ"א, מביאה את זה שם, ורבי יוחנן עושה שם גימטריה, שטן, שפ"ד, שנ"ד. מביא את זה שמה, ומשווה את זה עם הכולל, עושה שם חשבון, למה באמת ביום הזה אין יצרה. אז ודאי שכשאין יצרה, אנחנו באמת יכולים להוציא את המרב משלנו לעבוד את בורא עולם.
ומנה זה משפיע גם על השאר. אבל יהי רצון שנזכה בכל מצווה ומצווה לבוא ולהדר, לבוא בכל יום יהיו בעיניך כחדשים, אם זה לימוד התורה, אם זה קיום המצוות, ועל ידי זה נעשה אותם בהתעוררות יותר גדולה. הגמרא שלגבי החלטית הזו, החריף, שהיו שולבים את זה במים, אומרת, בהתחלה הגמרא שואלת, רבי יוחנן שאלת רבי ינאי, מה הדין לשרות בצונן? אמר לו, אסור. שאלת רבי יוחנן, הרי במשנה כתוב אסור לשרות בקושרין. משמע בצונן מותר. נא, לא. הגמרא, המשנה שלנו זה רבי יוסי, יחידה, אבל באמת רחמים חולקים ואומרים שאסור אפילו בצונן. כך פוסק לנו מרן, שאסור אפילו בצונן. שואלת הגמרא, מה התועלת בחלטית הזו? עונה הגמרא, ליוקרא דליבה. מסביר רש"י ואומר, אדם שליבו כבד עליו. יש לו מועקה בלב, יש לו כאבי לב. היו לוקחים את החלטית הזו ומתרפים. שם הגמרא מספרת שרב אחא בר יוסף היה לו את הכאבים בלב. היה לו כאבי לב. הוא בא ושאל מה לעשות. מור עוקבה אמר לו, תיקח משקל 3 דינרי זהב של חלטית, 3 ימים, שישתה את זה. טוב, התחיל 5-6, בא בשבת לבית הכנסת ושואל, מה לעשות? אמרו לו, בוודאי תמשיך. פיקוח נפש, התחלת, לא עוצרים, צריך 3 ימים. אמר להם, אני יודע שצריך להמשיך, אבל אני לא שריתי את זה. מותר לשרות בשבת? או לא, מותר לשים את זה, אמרו לו, תשרה את זה במים ושים בחמה שיתחמם. למה? אמרו, לא פיקוח נפש, במקום פיקוח נפש, לא גזרו חכמים, כל האיסור פה גזירה של שחיקת סממנים, בחיי גוונה, הכל נדחה. אומר, האליה רבה, והביא אותו מגן אברהם כאן על המקום, אומר, נכון, שבדברי הגמרא, לא כתוב שמותר לשים באש ישר. אומר, שים בחמה, כי חמה זה יתר, אבל אם אין חמה, זה בחורף, ומותר לשים על האש. או אם יש לו מים חמים, מותר לשים במים חמים, אין שום בעיה בדבר, מכיוון שאנחנו הגענו למצב, שזה מה נאור מביאים לנו, שמותר, לא שורים את החלטית, אבל מותר לבוא ולטבל בפיתו. למה? מסביר המאירי ואומר, ועל פי זה הם פסקו את זה, שזה לא ניכר שהוא עושה את זה לרפואה. יש רגילים לאכול כך. נביא למשל דוגמה, החילבה, שאנשים לוקחים את זה לרפואה. רוב האנשים בתור מאכל, נכון? גם החלטית הזו, כשהוא אוכלים אותה עם הלחם, שורים את זה בחומץ, זה לא ניכר שזה לרפואה. מסכם הביאור הלכה את דברי המאירי ואומר, אפילו אם אדם עושה את זה לרפואה. הוא אוכל את זה, אבל כוונתו כואב לו הלב. אומר, היות שזה לא ניכר, אין בזה גזירה שחיקת סממנים. על פי זה, למד הרב וירבך, אומר, אדם שצריך לקחת כדור בשבת, ייקח וישים את הכדור בתוך כוס מים. הכדור מתנמס בתוך המים, ואז הוא בא ורוצה לשתות את הכוס מים. זה ניכר או לא? שהוא לוקח כדור בולע ואחריו שותה מים, זה ניכר. אבל שזה יתנמס בתוך המים, מותר. או לפורר את זה בתוך האוכל. גם הרב אוזנר, גם הרב קרליץ, הקלו בזה שמפורר את זה בתוך האוכל, כמו שלמד הרב שלא יתחן את זה, אבל שיפזר את זה בתוך האוכל, ואז הוא אוכל, אני שם את זה בתוך האורז. מישהו רואה שהוא לוקח כדור? אף אחד לא רואה שהוא לוקח כדור. הוא אוכל סך הכל, זה יכול להיות הפתרון. הרב אגרות משה קצת מפקפק ביתר הזה. המלכת יצחק וייס, הוא הכריע, אומר, אדם שאין ברירה אחרת, שיעשה בצורה שרבו יובח אמר, ישים את זה בתוך הכוס. אבל מי שיש לו ברירה אחרת, שיעשה את זה לא בצורה הזו, שיתאפק, שלא ייקח את הכדור. זה כל זה אנשים בריאים, שרק יש לו כאב מסוים. אם נפל למשקל, אנחנו נגיע שכ"ח, נלמד שם את הכללים האחרים. בכל אופן, כמו שאנחנו רואים פה מהגמרא, כבר אז היה את המציאות, שמי שלא לוקח ברצף, זה כבר מפסיד. אמנם מרן פה כותב, יש כאן שתי הערות במרן של תיקוני דפוס. היה שרוי מאתמול, מותר לשרותו בשבת. שואלים המפסשים, מה פירוש? היה שרוי, מה זה מותר לשרותו? עוד פעם לשרות? מביא מאמר מרדכי, הוא אומר שצריך לכתוב לשתותו. כי מרן מדבר פה שאסור לשתות בשבת. זה ההלכה. זה לא רק העניין של השחייה, אלא גם העניין של השתייה. הוא אומר, אם היה שרוי מערב שבת, אסור לשתות בשבת. בהמשך מרן אומר שאם זה, שכך דרך רפואתו, לשתותו 7 ימים. בגמרא אמרנו, הדרך לשתות 3 ימים. גם בטור מופיע 3 ימים, כותב פה ביור הגרא על המקום, שבאמת הכל זה עניין של 3 ימים ולא 7 ימים, וגם זה טעות דפוס.
כף החיים על המקום, גם כן מאיר את זה וכותב, אחר כך מצאתי שכך כתב בגאון מווילנה, זה כן, זכו שני נביאים התנבאו בנבואה אחת. זכו לשנים רבות, נעימות טובות, שנזכה לגמר חתימה טובה, נזכה שנה הזו לבריאות איתנה, כל מי שעות לבכם, לטובה לברכה, נזכה ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים, הלכות שבת, הלכות אחרות, נזכה תמיד, וכאן המקום לברך את המייסד של המקום, הרב גדעון, אמנם הוא לא פה, אבל תמיד רוחו איתנו, הוא מרחף פה תמיד, הוא תמיד פה, הוא עושה פה הכל, קדוש ברוך הוא ייתן לו בריאות, נחת מכל יוצא על הצו, נזכה זכות הרבים, עוד כהנה וכהנה יהי רצון. אנחנו מבקשים מהרב מחילה וסליחה וכפרה, חתימה טובה, כבוד וטובות, ברי עולם לעד לעולם, חזקים ואמן.